לא, זה שיפט משמעותי פה, אפשר להעמיק למה ומדוע, כי הוא לא סתמי. כמו כל התחום הזה, זה מתחום שיש בו, הוא כאילו מצד אחד, כאילו הכי פשוט, והוא, אתה יודע, כל אחד מתעסק בו, כל יום. כל בן אדם דואג להיגיינה שלו, איכשהו. גם אם הוא הכי, אתה יודע, דרוויש לא רואה ממטר, כל השאר מנקים ועושים לו. יש פה רובד בסיסי, פשוט, שכולנו נפגשים איתו, יש שם הרבה שיח, יש שם שיחה שלמה, רובה שותקת, רובה עם הרבה טאבויים ועם הרבה... יש פה הרבה שאלות. אני, זה, השיחה כזו יכולה לסמן סקרנומיות, לא לתת תשובות, כן, בואו רק היום אני... אני חושב באופן כללי, גם המוב שלי פה. זה ברמה הזאת, אחרי זה ברמה החברתית פוליטית של העניין, אני מניח שאתה יודע, לא צריך לגרד הרבה בשביל להבין, זה מקום שאתה יודע, מנקים הם איכשהו אחד מהעדויות לעבדות, כאילו באיזושהי צורה. יש פה תחום של, יש פה איזשהו קיבעון היררכי מאוד מאוד מובהק, זאת אומרת, ובסיסי, כאילו, מי, אני מנקה לך את הפרווה, אתה מנקה לי את הפרווה. זה, אתה יודע, זה כאילו הטק-טק, כאילו יש פה משהו מאוד מאוד, וגם הוא ברובו בשתיקה, או ברובו באיזשהו מין, כאילו מצד אחד, תגיד לחברים שלך מחר, בוא נתחלתי לעבוד בניקיון, ישר יעלה ממך ריח אחר, נעים לא נעים, זה העובדה. בניסיון אני אומר. יש חזק, חריף, ריח חריף. לא קצת ולא בקטנה ולא בכאילו. זאת אומרת, לא משנה מה עשית לפני זה דוקטור. זה מעניין. זה מעניין, הדברים החריפים האלה הם, אתה יודע, נקודות כאילו, והן כביכול שקופות, כי יש, כי, אתה יודע, חלק גדול לפחות מחבריי וזה, ישבו בתוך זה גם תפיסה ליברלית מאוד, ואתה יודע, אני עושה קפה למנקה הערבייה שלי ואני שואל אותה על הילדים, הכל סבבה. אבל, אתה יודע, היא המנקה הערבייה שלי, לא אני המנקה היהודי שלה וכו', כאילו, יש פה, אני, אני גם שנייה רגע אדבר לא פוליטיקלי קורקט, אני מקווה שזה בסדר, כאילו... סבבה. מה שעוד מתחבר לפה איפשהו, באיזושהי צורה, כאילו, תוך כדי שאני חופר בכל הדברים, וגם, אתה יודע, מנסה, כאילו, אתה יודע, לחוות אותם במידת האפשר, ולשאול את השאלות האלה, לא ממקום רק אינטלקטואלי, ארטיסטי, אלא עם הריחוק האומנותי, זאת אומרת, יש פה איזשהו ריקוד כזה, שאני משתדל לרקוד אותו בשביל להצליח, או בשביל להרוויח את היכולת לדבר בכלל, בתור זכר, לא משנה למה, אבל נראה פריבילג לפחות, או אתה יודע, לא סבלו, יש הרבה שסבלו הרבה יותר מני בחיים וכולי, איך אתה פותח את הפה בכלל בתחום הזה, בלי ליפול בבור של כאילו מי הדובר. מבחינתי זה היה כאילו לעבוד שנה בחברת ניקיון, הכי מדהימה בעולם, הכי שיחוק, הכי, עם כל הריסרצ' שעשיתי בשביל להגיע לחברה המסוימת הזאת. אבל הכי בתכלס, כאילו, כשמישהו שואל אותי, אתה שואל אותי, גיא, מה יש לך, מה... אני יכול לתת לך מכתב המלצה עם הבורסית שלי. אחלה מכתב המלצה, ורעיון איתה וכולי, וכאילו... וכן, יש לי, הרווחתי את התחום שלי, את היכולת שלי לדבר על התחום, ואני גם, חלק מה שאני, כשאני בא לפה, אני אומר גם, אני מציע שירותי ניקיון. מה זה... אומר איך, לאן לוקחים את זה, מה האפליקציה של זה וכו', יש פה כל מיני סימני שאלה, גם שאלות תנועה וכו', אבל גם מעבר לזה קונספטואליות, אבל כשאני אומר, אני אומר בריסרצ הזה שאני מדבר עליו, אני מבחינתי השתדלתי להגיע למקום הכי כאילו גם הכי פשוט, הכי ארטרו שלו, זאת אומרת, עכשיו כמובן יש פה כל מיני מבנים, כי אני גם לא, אני לא, אני אומר, אני מציע שירותי ניקיון, אני חברת ניקיון. זאת אומרת, אני גם הבוס המנצל, וגם הפועל המנוצל, וגם המעצבת, וגם, לפחות קונספטואלית, שם אני נמצא. קלינה פעל ומציע שירותי ניקיון. נראה לי מאוד בגדול כאינטרו, כאילו... זה בגדול הסקרנות. עכשיו, מה שעשיתי שם בברלין ובגרמניה, כרגע אני מרגיש איכשהו שהוא... הוא איזשהו עולם בפני עצמו, זאת אומרת, אני שם מישהו מסוים,
שם זה משהו מסוים, אפשר לעשות משמש מהכל אם רוצים, אבל במקום של עניין, אני מרגיש, זו התחושה שלי, אנחנו לא מדברים כרגע על, אתה יודע, תערוכה רטרוספקטיבית על הפרויקט, אנחנו מדברים על ההיבנות שלו. אז מהמקום הזה אני מרגיש שיש פה שני דברים שעבורים באמת מהותית שונים, זאת אומרת, אני מישהו מאוד אחר שם, בברלין, ברלין זה משהו מאוד מסוים, הספציפיות שלי, זאת אומרת, להיות ישראלי יהודי ב-2021 בברלין זה משהו אחד, ולהיות פה גיא הנייטיב מבאר שבע או סאודו נייטיב, יותר שרוצים לראות את זה, דובר שפה, לא מאגר וכו', לא, זה משהו אחר. אז כמובן שבגלל שאני שיש, יש פה עדיין את האפשרות של המראה הזה, אבל מרגיש שהיא יותר פנימית. אני מרגיש שמה שאני משתדל להתרכז בו כרגע זה להסתכל על פה וכאן ועכשיו, על מי שאני פה וכאן ועכשיו. אני מביא איתי המלצות. המלצות האלה הם לנקות את האנדרטה, לנקות את הזה, לדבר עם דירדרה, אלף ואחד מקומות שניקיתי וצילומים שצילמתי וזה. יש שלושה וידאויים סופר מגניבים, המלצות. ממש כאילו, אתה יודע, לחפור ביחס הזה, זה לא נראה לי כרגע נקודה, אלא נראה לי סקרנות להסתכל על פה כרגע, על המולדת, מה קורה בשלושה חודשים האלה, בניסיון להקים פאפאפ, קלינה פאייל, שירותי ניקיון בעם, מה זה בתור התערבות? מה זה מוציא מהמציאות? איזה סוגים של תגובות? איזה סיפור מסתפר פה? איזה דמויות או גיבורים או גיבורות כאילו מצטרפים או מתנגדים למסע הזה? וכולי. ומה בפועל? איזה, אתה יודע, איזה זהב, אם בכלל, אפשר לכרות פה בתוך מהלך כזה. זה לא מובן מאליו.